12 מיליון שקלים הולכים לגופי תאום וקישור, שמתאמות את הפטור משירות צבאי לבחורי הישיבות. 40 מיליון שקלים תגבור חינוך דתי, עוד 40 לחינוך לזהות יהודית, למרות שיש עוד 9 מיליון שקלים למנהלת זהות יהודית, ועוד 27 מיליון שקלים תוכנית למניעת נשירה מישיבות. זה הרי מאוד מאוד קריטי לצורך המלחמה, נכון? 255 מיליון שקלים ליהודה ושומרון, מה שנקרא התעצמות. עוד 75 מיליון שקלים הלכו למרכיבי ביטחון במרחב הכפרי. עוד 40 מיליון שקלים לצוות חירום יישובי, ועוד 6 מיליון שקלים למרכזי חוסן ביהודה ושומרון. חבל ששרי הליכוד לא טרחו לדאוג באותו אופן לאופקים ולסדרות, כמו שסמוטריץ' דאג ליישובי יהודה ושומרון. תחשוב כמה ממדים אפשר היה לבנות בקריית שמונה ובאשקלון, במקום לתת את הכסף הקואליציוני הזה לכל מיני עמותות ולכל מיני מטרות לא ברורות, רק כדי לשחד את השותפות הקואליציוניות בממשלה הנוכחית.